סרטון תרגילים, אני אדגים כמה תרגילים שיש על מנת להתאמן לסולמות. אני אדגים אותם לסולם בלוז בפוזיציה שבאינטרנט קוראים לפוזיציה ראשונה, עוד שאני חושב שהיא שלישית כי באמצע של הגיטרה. בכל אופן מתחיל. אז הדרך הכי פשוטה היא ללכת על אוקטבה, לנגן אוקטבה ואז לנגן את האוקטבה השנייה. זה הולך ככה. ואז למטה. תרגיל מספר 2. לנגן את שתי האוקטבות רצוף בלי יצירה. אותו דבר למטה. כשאני אומר למטה אני מתכוון לירידה בסולם, כשאני אומר למעלה זה עלייה בסולם. מבחינת פיזיקה, כלומר מבחינת כיוונים זה באמת הפוך, למטה הוא למעלה ולמעלה הוא למטה, ופה יש לנו את הצירים הנמוכים יותר, את הבאסים. כלל חשוב שאנחנו מתרגלים, אם קצת טעינו אז אפשר להמשיך. הנה אפילו עשיתי טעות בירידה. מצד שני, אם התחלנו ואנחנו כבר לא ממש בטוחים, אפשר לעצור ולהתחיל מההתחלה. מומלץ להתחיל אפילו במהירות יותר נמוכה. תרגיל שלישי, עלייה וירידה בקצב של שמיניות, ומיד אחרי זה עלייה וירידה בקצב של שמינית מיוחדת שצרית, וחוזר חלילה. תרגיל רביעי, עלייה של 3 צילים ואז ירידה של ציל אחד, ואז עלייה עוד פעם של 3 צילים, ככה עד שמגיעים לסוף, ואז בסוף עוצרים וחוזרים באותה דרך אבל הפוך. מה שניגנתי בהתחלה.